שלום, אז אנחנו הגענו פה למחבור הראשי של יחיא סנוואר. פה הוא, משפחתו והשותפים שלו לפשעים התחרו בתקופה האחרונה. אנחנו בימים האחרונים פשטנו לאיתור הזה. יכולים לראות פה מה נמצא פה בתת קרקע. כאן מימין יש פה עוד אחד מתי השירותים, משפחות, שהם בנו לעצמם פה בתת הקרקע. חלל אחד, פה חלל נוסף. המשיך אחריי, והמשיך פה, יש פה מטבח עם הצטיידות לתקופה ארוכה. ואפשר לראות גם שקים של אונר"א, שארגון שאמור לסייע פה לאזרחים. נמשיך פה במסדרון הראשי, החדר הבא היה החלל שבו המאבטחים שלו, של יחיא סנוואר, שמרו עליו עם נשקים, תחמושת, מטענים, עוד הרבה אמל"ח ששמנו בצד. ונתקדם לחדר האחרון, לחדר של כמובן הבכיר של סנוואר, יושב לו פה בחדר המפואר שלו. הכל נותר פה, הם פרחו, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותנו מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים, הם פרחו. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת ועוד כספים שמפוזרים פה בחוץ. הוא חי פה בצורה טובה עם כל המיליונים שלו, בזמן שהאזרחים פה למעלה חיים בעוני וגובים לרעב. ככה הוא חי, אנחנו מבינים שהוא נמלט מפה והשאיר לפחות חלק מהמיליונים שלו מאחורם.